אוקיי. טוב, אז אני מתחילה, מי שיצטרף יצטרף אלינו, יצטרף בהמשך, כמובן תוכלו גם לראות את הלייב הזה אחר כך. אני הולכת לדבר על הוואץ, על הנגזרות של הוואץ, וכשאני אסיים אני כמובן אשאיר לכם מקום לשאלות, וכפי שאמרתי היום גם יש לי איזושהי הפתעה קטנה בשבילכם, אז אנחנו כמובן נדבר על זה בסוף. ובואו נתחיל בעצם מה זה הוואץ. אני רק רוצה לדעת שאתם שומעות אותי טוב, כי אני עם אוזנייה. פעם ראשונה בלייב עם אוזנייה, זה חדש לי, אני לא כל כך שומעת את עצמי, אבל אני רוצה לדעת שאתם שומעות אותי כמו שצריך. אז אני מחכה לראות תגובות ששומעים אותי כמו שצריך, זה חשוב לי לפני שאני מתחילה. איילה, ערב טוב, שומעים אותי? אוקיי, אז אני מניחה שאתם שומעות אותי כמו שצריך. יופי, טוב, אז אבץ. הולכים לדבר על אבץ. אבץ, תחמוצת האבץ, זינק אוקסיד, זה בעצם מינרל. זה מינרל שהוא מגיע מהטבע, מקור טבעי לחלוטין. אוספים אותו, מנקים אותו, טוחנים אותו, וזה החומר בעצם שאנחנו מכירות, ואנחנו גם עובדות איתו בקוסמטיקה. החומר הזה הוא לבן, יש לו דחיסות די גבוהה, זאת אומרת זה 100 גרם אבץ. אם אני אקח למשל 100 גרם חמר לבן, אז יראה הרבה חמר למשל ביחס לאבץ, זה חומר יחסית כבד. ויש לו גם מולקולה שהיא יחסית גדולה. עכשיו, אבץ מאוד נפוץ בקוסמטיקה. אנחנו מוצאות אותו במוצרים לתינוקות, במוצרים להגנה מהשמש, בכל מיני מוצרים לטיפול בעור, כמו אקנה, פצעים, מגוון פורמולות. הוא מאוד מאוד נפוץ בעולם הקוסמטיקה, לא רק בעולם הרוקחות הטבעית. ובאמת אפשר למצוא אותו בהמון פורמולות, ולא סתם, כי זה חומר מאוד מאוד יעיל. עכשיו, אבץ זה מינרל, ולמינרל הזה יש מולקולה שהיא יחסית גדולה. זאת אומרת שכשאני שמה אותו בתוך מוצר, ואני מורחת את החומר על האור, הוא יושב על גבי האור. הוא לא יכול לחדור לתוך האור. בניגוד לכל מיני חומרים אחרים שאנחנו מכירים מעולם הקוסמטיקה, לדוגמה ויטמין A, שהוא ויטמין ולא מינרל, אם אני שמה אותו בתוך מוצר ואני מורחת אותו על האור, ויטמין A כן מסוגל לחדור לתוך האור רמות מסוימות. אבץ לא. עכשיו זה האבץ שכולנו מכירות, עובדות עם אבץ, חלקנו שנים, זינק אוקסיד, הנגזרת הרגילה לחלוטין שלו. עכשיו מנגד יש אבץ שהוא אבץ ננו. מה ההבדל בין אבץ רגיל לאבץ ננו? זה בעצם גודל החלקיקים. אוקיי? אבץ ננו, החלקיקים מאוד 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 קטנים. בטכנולוגיית ננו, לוקחים את החומר, ובטכנולוגיה ייחודית פשוט מקטינים אותו לחלקיקים מאוד מאוד קטנים. אבל חשוב מאוד להבין שאי אפשר באמת להגדיל את גודל המולקולה של האבץ. זאת אומרת, גודל מולקולה, גודל של אטום, אי אפשר באמת לקחת מולקולה או אטום ולבוא ולהקטין אותם. אוקיי? זה גודל קבוע ובלתי ניתן לשינוי. כלומר, לאבץ יש גודל קבוע ובלתי ניתן לשינוי. מה שבעצם עושה טכנולוגיית ננו, שבעצם היא עוסקת בגודל של החלקיקים הפיזיים של החומר הזה, אבל בצורת אבקה, לא בצורת מולקולה. ומה שהיא עושה היא בעצם, בטכנולוגיה המיוחדת שלה, היא גורסת את האבץ כמו שהוא, לחלקיקים מאוד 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 קטנים, שאז כשבעצם אנחנו שמים אותם בתוך פורמולה ומורחים את זה על האור, כנראה שהם יכולים לחדור לתוך אור. אני תכף גם אגע בנושא הזה. אז זה בעצם הדבר העיקרי. יש לי אבץ בגודל מולקולה שיחסית גדול שהוא יושב על גבי האור. בטכנולוגיית ננו מקטינים לא את המולקולה עצמה, בעצם גורסים את האבץ, ואז החומר הזה מקבל מולקולה גודל חלקיק מאוד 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 קטן, שכנראה שהוא יכול לחדור לתוך האור. עכשיו,
מה ההבדל בין אבץ, אבץ נו-ננו ואבץ ננו? כי הרבה פעמים אנשים פונים אליי, אומרים לי, אבל יש לך אבץ, הוא לא נו-ננו. אז האם הוא ננו? ואני שומעת בהרבה מקומות שבנות משתמשות בביטוי הזה, אבץ נו-ננו. ונראה לי כאילו יש איזשהו בלבול, כאילו יש איזושהי תחושה שיש איזושהי נגזרת נוספת שנקראת נו-ננו. אז גם בזה בואו נעשה רגע סדר. יש אבץ ויש אבץ ננו. אין אבץ נו-ננו. נון שווה ללא. כלומר לא, נון זה לא. נון זה אומר שהוא לא ננו. אבץ נו-ננו זה אבץ שהוא לא ננו. לא נגזרת שלישית ושונה. יש לי אבץ ויש לי אבץ ננו. עכשיו מאוד מאוד חשוב להבין את הנושא הזה. אני עשיתי מחקר מאוד רציני בשבועות האחרונים. מאז שאמרתי שאני הולכת לעשות לייב, באמת רציתי להבין מה קורה בתחום ולא רק בניירת שלי יש. אז כל אבץ, כל אנליזה או דפי מידע של אבץ בנגזרת הרגילה שלו, פשוט רשום זינק אוקסיד. זה כמובן מגיע תמיד באנגלית, רשום זינק אוקסיד. בשום מקום לא רשום אבץ נו ננו. זה ברור שהנגזרת הזאת ספציפית היא נון ננו, כלומר היא לא ננו. היא אבץ רגיל. וכל אבץ, ואני מצאתי דרך אגב הרבה באינטרנט, מאוד קל להגיע לזה, כל אבץ שהוא בגודל, שהחלקיקים הם בגודל ננו, רשום בפירוש באנליזות, בדפי המידע, שזה אבץ ננו. אוקיי? זה ממש חשוב להבין את זה. יש לנו אבץ רגיל ואבץ נו ננו. זאת אומרת, כשאנחנו מוצאות איזשהו מתכון באינטרנט, או מבקשות בקבוצות מתכון עם אבץ, ומישהי רושמת לנו אבץ, זה מאוד מאוד ברור שזה אבץ. אבץ רגיל. אבץ שהוא לא ננו. אנחנו לא חייבות להשתמש במושג הזה, לא ננו, זה פשוט אבץ רגיל. או אבץ, או אבץ ננו. כלומר, ספק שרושם לא ננו, זה בסדר לא ננו. אבל ספק שלא רושם לא ננו, זה גם בסדר. האבץ שלו הוא לא ננו, אלא אם כן הוא יציין שהאבץ שלו ננו. אני לא יודעת אם עד עכשיו עשיתי לכם סדר, אבל בואו נמשיך עם זה. שאלו אותי באחת הקבוצות, איך אפשר לדעת שבאמת בארץ כולם מוכרים אבץ שהוא לא ננו? איך אני באמת יכולה להיות בטוחה? אז זה מאוד מאוד ברור. יש כמה סיבות למה אנחנו יכולות להיות בטוחות שאנחנו משתמשות באבץ רגיל ולא באבץ ננו. הדבר הראשון זה המחיר. אבץ ננו הוא יקר. הוא הרבה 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 יותר יקר מהאבץ הרגיל שאנחנו משתמשות. מסקר שעשיתי, אבץ ננו עולה בערך כ-1,000 שקלים לקילו. 1,000 שקלים לקילו. זאת אומרת שאם אני כספק קונה אבץ ננו שעולה לי 1,000 שקלים לקילו, זאת אומרת 100 גרם יעלה לי כ-100 שקלים. כמה אני אמכור את זה ללקוחות שלי? אנחנו קונים, אתם קונות אבץ, אצלי למשל בחנות ב-15 שקלים, שזה בערך מחיר ממוצע בשוק. אבץ רגיל זה חומר מאוד מאוד זול, זה מינרל, קל להפיק אותו, קל להביא אותו. אבץ ננו לא, זו טכנולוגיה שמאוד מאוד מייקרת את החומר. כך שאם מישהו היה מוכר לכם אבץ ננו, זה היה מאוד מאוד יקר. דבר נוסף שחשוב לדעת, זה שיש חוקים מסוימים, יש נגזרות. כמו למשל, דיברנו בלייב הקודם על חומצה הילרונית. יש חומצה הילרונית ויש חומצה הילרונית ננו. אצלי באתר יש חומצה הילרונית ויש חומצה הילרונית שרשום חומצה הילרונית ננו. אני לא רושמת על חומצה הילרונית, חומצה הילרונית נון ננו. זה ברור שזה חומצה הילרונית. וחומצה הילרונית ננו, אני רושמת ננו, כי היא ננו, ואני מחויבת לידע אתכם שזה ננו. אז חשוב להבין את זה, יש נגזרות שספק קונה חומר גלם, מזמין חומר גלם, הוא יודע בדיוק מה הוא מזמין. יש לו דפי מידע, הוא יודע גם מה הוא מוכר לכם. כן? כך שאתם לא קונות חתול בסק. אתם קונות חומר גלם שברור לכם איזו נגזרת החומר גלם. אם תקנו, אם קראו לכם אבץ ננו, יהיה רשום אבץ ננו, אתם תדעו שאתם קונים אבץ ננו. כך שזה צריך להיות מאוד מאוד ברור גם הנושא הזה. ודבר נוסף שהוא חשוב, יש המון שמועות על אבץ ננו שהוא לא בריא, שהוא מסוכן, שצריך להיזהר ממנו,
שאנחנו לא יודעים באמת כמה מהן נכונות או לא נכונות. חיפשתי המון באינטרנט מחקרים, באמת כדי לנסות להבין על מה כל המאומה. זה נכון שבטכנולוגיית ננו גורסים את החומר והוא מאוד מאוד קטן והוא יכול לחדור לתוך האור. עד כמה הוא באמת חודר לתוך האור? אין באמת מידע עדיין. עד כמה הוא יכול לגרום נזק? אין באמת מידע, אף אחד לא יודע. יש כל מיני מחקרים שטוענים שכמות החומר שיכולה לחדור לתוך האור היא מינורית. אני לא כאן בשביל להגיד לכם כן, תשתמשו באהבת ננו. אבל כן חשוב לבוא ולבדוק את הדברים לפני שאנחנו נכנסים להיסטריה. לפני שמגיעים, יוצאים בהצהרות, זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה. כן התקלתי באיזשהו מחקר שמדבר על זה שאבץ ננו בספרי בשאיפה יכול לגרום לדלקת ריאות. אותו מחקר גם ציין שבפועל בעולם הקוסמטיקה אף אחד לא משתמש באבץ ננו בספרי. זה גם משהו שחשוב לדעת. שאבץ ננו לא באמת זמין לנו. אם אנחנו במקרה נחשף אליו, זה יהיה במסנני קרינה למיניהם. אז אם אתם לא יודעים אם המסנן קרינה שלכם מכיל אבץ ננו, פשוט אל תקנו מסנני קרינה קונבנציונליים שאתם לא מכירים ואתם לא בטוחים. לכו על מסנני קרינה טבעיים שבטוח יהיה שם את האבץ בנגזרת הרגילה והבטוחה שלו מבחינתנו, משהו שהוא לא ידאיג אתכם. אז זה גם משהו שהוא מאוד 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 חשוב לדעת. אין באמת מחקרים, אנחנו עוד לא באמת יודעים, אנחנו די ניזונים משמועות. אני מאמינה שאנחנו בעתיד כן נדע, אבל כרגע אין באמת מידע, אנחנו לא באמת יודעים. מה שאנחנו כן יודעים זה שהאבץ שמסתובב בשוק שלנו, בשוק של הרוקחים הטבעיים, זה אבץ רגיל. כולם, כולם, כולם מוכרים לכם אבץ מינרל בגודל הרגיל שלו. לא משנה אם רשום נו-ננו או רשום פשוט אבץ. זה האבץ ואתם יכולים להרגיש הכי, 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 הכי בטוחים. אז זה בנושא שלנו, זה מה שלי יש כרגע להגיד על החומר הזה. ועכשיו אני מעבירה את הכדור אליכן. אם יש לכן שאלות, אז אתן מוזמנות לרשום. אני יודעת גם שיש פה איזשהו דיליי. אז אני אחכה לראות שאתם שואלות שאלות. בסדר?